אני יוצא. מכובדיי, אני שב ומבקש לשבת. בשתי דקות אנחנו רוצים להתחיל.
שרקי פה? שרקי פה? מכובדיי, אני מבקש לשבת. בעוד מספר דקות ניתן יהיה להמשיך להדליק נרות. העין דומעת, הלב ממאן להאמין, המציאות קשה מנשוא. אוי אבינו מלכנו, עשה למען הרוגים על שם קודשך, עשה למען דבוכים על ייחודך. אבינו מלכנו, עשה למען באי ואש ובמים על קידוש שמך, נקום לעינינו נגמת דם עבדך השפוך. משפחות יקרות, כולנו, עם ישראל כולו, כואב את כאבכם, משתתף בצערכם העמוק, ומחבק אתכם באהבה. איתנו הערב שי גראוכר ויעקב אלפרין, יחד עם עמותת ביחד לנצח, שמלווים אתכם, משפחות יקרות, לאורך כל הדרך, וכאמור, נוכחים איתנו כאן. במלאת 30 ימים לעליית יקיריכם בסערה השמיימה, נדליק 1,400 נרות נשמה לעילוי נשמתם, כאן, אל מול אבני הכותל המערבי, אבני עדות לחורבן ולבניין, לצער ולנחמה. אני מתכבד להזמין את הרב הכותל המערבי והמקומות הקדושים, הרב שמואל רבינוביץ', לפתוח בדברי חיזוק. יזכרם אלוהינו לטובה עם שאר צדיקי עולם, וינקום לעינינו נקמת דם עבדיו השפוך. משפחות יקרות, ראש עיריית ירושלים, בשבתות האלה אנחנו קוראים את פרשיות ספר בראשית. התחלנו לקרוא אותן ביום של הטבח, ביום הנורא הזה, שעוד לא הבנו את ממדי האסון. קראנו על תוהו ובוהו, על עולם שצריך להיברא, ועל הציווי האלוקי הראשון שמלווה אותנו מאז ועד היום, יהי אור. את אותם הפסוקים קראו יהודים שגורשו מירושלים אחרי החורבן. קראו אותם יהודים שנרדפו בכל רחבי העולם. קראו אותם אחרי... להעלות אור מתוך החושך הגדול, לדעת שנר השם נשמת אדם. הנשמה שלנו היא מקור של אור, היא יכולה להאיר מתוך האפלה, ומעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. אנחנו מדליקים כאן היום בכותל המערבי 1,400 נרות. לצערנו אנחנו עדיין סופרים את מתינו, אבל 1,400 הנרות שאנחנו מדליקים כאן הם לא רק מצבת זיכרון לכל אחד ואחת מחללי שמחת תורה, הם גם זיכרון לכולנו שאת האורות האלה שקבעו אנחנו עוד נדליק בחדש, שזו השליחות הנצחית שלנו להדליק נר מנר, להביא את האור למקומות האפלים ביותר, להאמין שכל עוד הנר דולק אפשר לתקן. 1,400 הנרות ידלקו כאן לזיכרון על חיים שהיו ואינם, כל נר עולם מלא. וכשיסתיימו ימי המלחמה, ניקח את כל הנרות האלה ונהפוך אותם לאור גדול, אור חדש. וניקיתי דמם לא ניקיתי, והאדוני שוכן בציון, ויהודה לעולם תישב, וירושלים לדור ודור. ריבונו של עולם, אור חדש על ציון תהיר, ונזכה כולנו יחד במהרה להורו. מכובדיי, אני מתכבד להזמין להדלקת הנרות את נציגי המשפחות, או כל מי שמבקש, למספר דקות, ובעת הדלקת הנרות נבקש מהזמר יעקב שווקי ללוות אותנו בשירת רחם נא השם אלוקינו על ישראל עמך ועל ירושלים עיריך.
מתכבד להזמין לאמירת פרק תהילים את הרב איתן אייזמן, נכדיו של הרב איתן, נועם וישי, בני 31 ו-24, בניהם של הרב שמואל וטליה סלוטקי, נרצחו בקרבות בדרום. עם משמע האזעקות ביישובי העוטף, עלו השניים באומץ לב על רכבם, מצוידים בנשקיהם, כדי לעזור, להגן, לסייע בחירוף נפש לאחיהם שבצרה. אישה יוציר אחריו את אביה רעייתו ואת ביתם בערי בת החודשיים, ונועם הותיר אחריו את רעייתו עדי ואת בנו נטע בן השנה. השם יקום דמם. הרב איתן מכובדנו, בבקשה פרק בג' בתהילים. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יאימו ומשנאיך נשאו ראש, על עמך ירימו סוד והתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד, כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו, עולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, לשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא, כיבין בנחל קישון. ישמדו בעין דור, היו דומן לאדמה, שיתמו, נדיבמו כעורב וכזאב, כזבח וכצלמונה כל נסיכמו. אשר אמרו, נרשע לנו את נאות אלוהים, אלוהי, שיתמו חגלגל כקש לפני רוח, כאש דיבר יער וכלהבת אל היתרים. כן תרדפם בסעריך ובסופתך תבעלם, מלא פניהם קלון
ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבעלו עד עד ויחפרו ויובדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון על כל הארץ. לפרק תהילים הבא אני מבקש להזמין את עמיחי רסלר, אבא של סמל ראשון דביר חיים, לוחם בחטיבת גולני, בן 21 בנופלו. דביר חיים נפל בקרב לאחר שעות של לחימה עם מחבלים שחדרו למוצב סמוך לגדר. דביר ושני חבריו קמו בבוקרו של שמחת תורה ונכנסו למיגונית. הם החלו לחוש את האש מתקרבת אליהם, כשלפתע נשמע פיצוץ. דביר שנצמד אל הדלת ספג את כל ההדף והציל את חייהם של שני חבריו, השם ייקום דמו. עמיחי, פרק קוף כף א', בבקשה. שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי? עזרי מי עם אדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע. אדוני ישמור את נפשך. אדוני ישמור את צאתך ובואך מעתה ועד עולם. תודה דביר שזיכית אותנו, כל עם ישראל, מנוכחותך. תודה דביר. ושנשאר כולם שמחים. השמחה תנצח. רק השמחה. תודה. איזה כוח, איזה עוצמה. לפרק תהילים הבא אבקש להזמין את יוסי ריבלין, שיחיו אביעד וגדעון נרצחו במסיבה ברעים. גדעון גיגי, בן 18, ואביעד, בן 24. ארבעת האחים לבית משפחת ריבלין, אביעד, גדעון, יוחאי וינון, נסעו לרעים יחד עם חבריהם. תוך כדי הטבח, התקשר גדעון לאחיו יוחאי וסיפר, קיבלתי 3 כדורים בגב. יוחאי נשאר לשוחח איתו בטלפון עד הרגע האחרון. רק יומיים לאחר מכן, המשפחה קיבלה את הבשורה שנמצאה גם גופתו של אביעד, השם ייקום דמם. יוסי ריבלין, פרק קופלמד, בבקשה. שיר למעלות מממקים קראתיך אדוני. אדוני שימה בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. עם הבנות תשמור יא אדוני מי יעמוד, כי עמך הסליחה למען תיברא. קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחד ישראל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. איתנו הערב דדי ואורית צמחי. בנם גיא נרצח בהתקלות עם מחבלים בקיבוץ רעים בשבת בשמחת תורה. גיא לוחם בסיירת צנחנים שהיה בחופשה. נהג בגבורה רבה כשהציל את חיי חבריו, הכניס אותם לממד בדירה בקיבוץ רעים. למרות שלא היה חמוש, הוא התעקש להגן על הבית יחד עם חבריו וסרב להיכנס לממד. שני מחבלים שהצליחו להיכנס לדירה חוסלו בידי גיא וחבריו, אך עוד קודם לכן הצליחו להשליך רימונים לתוך הדירה. גיא נפגע מהרימונים שנזרקו דרך החלון. במותו הוא הציל את חיי חבריו, השם ייקום דמו.
לאמירת קדיש, נציב הכבאות וההצלה לשעבר, תת-אלוף דדי שמחי, בבקשה. אל דדי יכולים להצטרף באמירת הקדיש כל המשפחות שנמצאות כאן. התגדל והתקדש שמי רבה, בעלמה דברך ירוטה וימיך מלכותה ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קרי, ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשו בריחו. לעילה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלומו רבו מן שמיו, חיים בסובו וישועו ונחמו שזובו ופועו גאולו וסליחו וחפרו, והרווח והסולו לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום עם רומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. תפילת אל מלא רחמים על ידי החזן הצבאי הראשי. שי אברמסון, בבקשה. נא לקום. מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מרים ומזהירים, לנשמות הקדושים אזרחי ישראל, אנשים, נשים וטף, שנהרגו, שנרצחו, שנשרפו, שנטבחו בידי מרצחי החמאס בני אבלה, ומסרו נפשם קידוש השם. בהתקפה חזרית על יישובי מדינת ישראל, ולנשמות חיילי צבא הגנה לישראל, שוטרי משטרת ישראל ואנשי כוחות הביטחון, שמסרו נפשם על קדושת השם ונפלו מות
גיבורים בקרבות על הגנת העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגני עדן תהא מנוחתם. לכם בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ובצרו החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם וינוחו ושלום על משכבותם, ויעמדו לגואלם לקץ הימין, ונאמר מקבלים בברכה את השר וחבר הקבינט בני גנץ. ברוך הבא. לתפילת השבת החטופים במהרה לביתיהם בשלום, אני מבקש להזמין את הרב רבינוביץ', רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים. מי שבירך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור את חיילינו נהדרי צבא ההגנה לישראל ואת כל הנהדרים בתוך שאר אחינו בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שכל עם ישראל מתפלל בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ויוציאם מחושך וצל מוות, ומוסרותיהם ינתק, וממצוקותיהם יושיהם, וישיבם מהירה לחק משפחותיהם. יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, ובדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם. ססון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה. נאמר יחד, אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה, ומאפילה להורה ומשעבוד לגאולה, אשתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. לתפילת מי שבורך לשלום חיילי צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון, אני מבקש להזמין את החזן הצבאי שי אברמזון. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך
את חיילי צבא הגנה לישראל, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה באוויר, באוויר ובים, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם, הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם ונאמר אמן. אמן. תפילה לשלום המדינה, מכבדת כבוד ראש העיר, מר משה לאון. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך, ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידיני מגיני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה ועטרת ניצחון תעטרם, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ואת אחינו כל בית ישראל פקוד נא בכל ארצות פזוריהם, ותוליכם מהרה כאומיות לציון עיריך, ולירושלים משכן שמך. ככתוב בתורת משה עבדך, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך. והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, ותיבך וירבך מאבותיך. ויחד לבבנו לאהבה ולירא את שמך ולשמור את כל דברי תורתך, ושלח לנו מהרה בן דוד משיח צדקך לבדות מחקקץ ישועתך.
הופעה באדר גאון עוזיך, על כל יושבי תבל ארציך, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה, אמן סלע. לשירת אם אשכחך, אחינו כל בית ישראל, והתקווה, שויקי בבקשה. אחינו בכל בית ישראל הנתונים בצער בצרה ובשביה העומדים בין בים ובין בים בבבשה המקויים ירם אחים ירחם עליהם ויוציאם מצווארה היליים בוכו מאפילו ליוירו ומשיבו הליגיו לו אשתו בגלה ובזמן קורי המוקויים ירמחים ירחם עליהם ויוציאם מצווארו אליהם ובוכו ומאפילו ליוברו ומשיבו הליגיו לו אשתו בגנה ובזמן קורי אם אשכחך ירושלים אם אשכחך ירושלים איתי ישכח ימיני אוי תדבק לשוני הולך יגיע אם לא אזכרך אם אשכחך ירושלים איתי ישכח ימיני תדבק לשוני המלך יקי אם לא זכריך האם לא יעד המלך אם אלו יעלה תושלם הבאים אמן ראש שמחתי על ראש על ראש שמחתי האם לא יעלה אם אלו שלב הבאים על הראש שמחתי על הראש על הראש שמחתי ביחד ננצח שירת ה...
התקווה. שי חזן. כל עוד בלבב הנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא אבדה תקוותנו התקווה בת שנות אלפיים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים להיות עם חופשי בארצנו תם הטקס.